באתי לשבת פה, והוא אומר, אני לא יושב עליך, אני יושב שמה. ולמה הוא עושה לי דבר כזה? ואני רוצה שישב על ידי. אבל זה במקרה שלנו לא. למה שאני כעת שמעתי שיצחק לוי הוא בעסק הזה. יצחק לוי, אני נורא הייתי אוהב אותו. אני זוכר, בבית החלוצות, יצחק לוי היה נותן לי. יותר בכל רם, מה הוא היה עושה? היה נותן לנו איזה רומנסות ספרדיות. Okay. היה נשען על הפסנתר, אני זוכר, הייתי לוקח את החברה שלי בחיים. היה לו פסנתר בשכונה? שם, בבית החלוצות, באולם, okay. היה פסנתר. והיה דקורסון לקורסון, מלב ללב, וזה היה כל כך יפה. ופתאום הלך, נכון, כל כך יפה. קראו לו שם הכיכר. נכון. סאבס קנטר אונה רומנסה? אוי, ימי איזה פייזו אומנו, ימי איזה פייזו. אונה. קנטר אונה. סולו אונה. קנטר אונה רומנסה. אספר, מה קודם, הגור מאיזה חוזר בתשובה. גור מאיזה הגור חוזר בתשובה, יונו... Bravo.